Love me the butter side.
והלילות על השבילים הכוכבים כאן, יש פה שתי סצנות. אליהו יושב כאן במערה, מתבודד בבריחתו, המורבים. בקרה זה עורב, אבל הטענה אומרת שזה לא ציפור, אלא אנשי הערבה. במערה הזו, מערת אליהו, לפי המסורת מקום התבודדותו, זו קפלה לכל דבר, באים לפה צליינים, מחכים לראות, מתפללים מדי פעם, יש פה טקסים. זוכר את בית הערבה פיסת מדבר צרובה בארץ חרבה ירדן זורם שקט כמו חלום וים המלחמן מכאן ועד לסדום עד לסדום המדבר sa ota beava lava vera e tiaro beret khareva amit amit so sikha ma ze shelanu eh lo gitsho khareta shekha yali khareta khareta khul lo gata אני זוכר את ים המלח שם המים הכבדים גלים בלחשם אסדת השלג לוהטת מן החום וכל הנצורים עוברים את ים המוות לסדום המאוד מאוד כפה, כפה, מבוקרת, מצוינת וכן, מצויצת אין ספק, גם המקום הזה הוא טריטוריה היוונית אורתודוקסית קפדוקיה מגיע לפה לנזירות הירדן והוא עכשיו כותב את הקנון יושבי התאים אני זוכר את בית הערבה פיסת מדבר צרובה בארץ חרבה ירדן זורם שקט כמו חלום וים המלח מת מכאן ועד לסדום עד לסדום המדבר כיסה אותך באבק לבן ורח עץ ירוק
בארץ חרבה איך נשכח את בית הערבה אני זוכר את ים המלח שם המים הכבדים גלים בלחשם אסדת אשלג לוהטת מן החום וכל הנצורים עוברים את ים המוות לסדום המדבר כיסה אותך באבק לבן ורח עץ ירוק בארץ חרבה אין נשכח את בית הערבה